גבעת אולגה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות שבתורה ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. כמו כן, השיעור הזה בעזרת השם הוא מוקדש כולו לעילוי נשמת האבא, עמנואל שמחייב בן חווה, ולעילוי נשמת טוני בת רחל, תהיה נשמתם צורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני תושב המקום, ברוך השם, כאן גדלתי, השתבח שם מולד, והמשפחה שהיום הזמינה אותי לשיעור, זה משפחה שאני מילדות מכיר ואוהב, אם זה אח הגדול אלי, אם זה אדיק, אם זה גרמן, אם זה כל המשפחה. אני אגיד לכם משהו לפני שאני אתקדם לשיעור והוא חשוב לי. קודם כל, אדי, שתדע, בחרת במקום הכי מקודש בגבעת אולגה, זה בית כנסת מאורות. כל הבתי כנסת פה קדושים, אבל בתורה יש מושג קדוש ויש מושג קודש קודשים. זה קודש קודשים. אחד, המקום. שנית, האנשים. שלוש, הראש של המקום. הרב שלום אהרונוב, אני אוהב אותו אהבת נפש גדולה. איש בן פורת יוסף. באמת, לב אחד גדול. אז כל הדברי תורה שיהיו פה, יהיו ברשות הרב, שהוא חבר וידיד נפש שלי, אח, ובאמת, איש שאני מאוד אוהב. עכשיו, אני לפני שאני רוצה לדבר על השיעור, אני רוצה רגע שנייה אחת לדבר על האבא. בהיותי, לפני הכובע והזקן, רבי משה סלמה, אז אני הייתי יושב הרבה פה בקו שבע. ובקו שבע היה יושב עמנואל, אבא שלכם. ואז בתקופתו היה פה אלברט ובובה, ואני הייתי גר מאחורי, הייתי מגיע כל יום, שלוש פעמים ביום, מתמיד, שחרית מנחה וערבית, והוא השם עדי, איש פשוט, שקט, היה יושב עם הכוסית שלו, עם הפינה שלו, כל מי שהיה בא מכבד אותו, נוהג בו בכבוד, השם עדי, בדרך ארץ, בשפה יפה, היה הולך, היה לו תמיד יושב עם חולצת כפתורים פתוחה, השם עדי, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול עדי. הנה אתה, אתם הילדים שלו יודעים. היה מגיע מיום עבודה, היה מסיים עבודה, היית רואה אותו שם, יושב, מדבר, שותק, אנשים המדברים, הוא היה רק שומע. היה יוצא הביתה, עובר את המעבר חצייה, הולך דרך המתנס, דרך המגרשים, הביתה. שנים על גבי שנים. איזה איש, השם עדי. איזה איש, הרב שלום. אני לא יודע אם האיש הזה פעם, אני לא יודע, אני, זה מה אני זוכר, לא כי הוא נפטר והוא לא כאן וזה אבא שלכם. אני לא זוכר אם פעם הוא רב עם מישהו. אני לא זוכר שהוא רב עם מישהו. אני לא זוכר שפעם מישהו התלונן, זה עשה לי רע. אני לא זוכר שפעם מישהו אמר לי, תעשה לי טובה, אם הוא פה אני לא בא. אין דברים כאלה. היה נעים לשבת איתו. היה לפני הכל בעולם הזה בן אדם. התורה שלנו היא קודש קודשים. כל מילה מדויקת, כל אות בזמן. הכל מדוקדק. כשנולד האדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אומרים רבותינו, לא קרא לו תורה, לא קרא לו בן תורה, לא קרא לו בשום שם אחר, אלא קרא בשמו אדם. למה אדם שלפני הכל בעולם, לפני כיפה וזקן, תהיה בן אדם? וזה היה אבא שלכם, עמנואל, הוא היה באמת, הוא זכור לכל מי שזוכר אותו שהוא היה בן אדם. אני כשחילקתי את השיעור הזה, אז עברתי על ספר קהלת, ועברתי על עוד כמה ספרים ומקורות, ואני רציתי להביא הכל בשיעור אחד. לפי מה שאדי, שהוא חבר ואח שלי, ככה ביקש ממני. אז אמרתי, אני אחלק את השיעור הזה לשני חלקים. אחד, כבוד האדם לאחר פטירתו. כתוב בגמרא קידושין, למד א' וב', ממשיכה שם הגמרא. גדול כיבודם יותר במותם מאשר בחייהם. גדול המכבד אביו ואמו במותו יותר מאשר בחייו. ושם מביא העין יעקב, כן, רבי יעקב חביב, מביא את כל המפרשים וכותב מה הסיבה, איך יכבד יותר, איך ינהג בהם בכבוד יותר, באיזה צורה יכבד אותם, שהרי כבר לא יכול לכבד אותם במלבושים, לא יכול לכבד אותם בדברים מסוימים שפה בעולם הזה אפשר. בעולם הזה אתה יכול לכבד את אבא שלך, לקנות לו איזה בגד, איזה מתנה, איזה שעון, איזה משהו. אשרי הילד שמכבד אביו ואמו, אומר החזון איש הקדוש. אומר, עוד לא ראיתי בריאה בעולם שנוהגת כבוד בהורים ולא הצליחה בחיים.
מה שכן אומרים רבותינו, תשמע מה אומרים רבותינו. אם ראית אדם שאינו מכבד דורה ומצליח, דע לך שהצלחה זו מלווה בלא ברכה. חס ושלום עכשיו תורם מישהו מצליח ואין לו כיבוד דורים, דע לך שהצלחה שלו בלי ברכה. יש הבדל בחיים, יפי מעוף שלי, בין ברכה להצלחה. זה לא דבר דומה. יש הבדל בין ברכה להצלחה. יש הרבה אנשים, תתברך אותי להצלחה. זה לא נכון להגיד הצלחה, נכון להגיד ברכה. הלוואי שיהיה לך ברכה. למה? מה, אתה רוצה שאני אצליח? לא. אני רוצה שתצליח. אבל הצלחה זה לא ברכה. ברכה זו הצלחה. איך אני יודע? אם אדם עכשיו מרוויח 100,000 שקל, כולם יגידו פה שהוא איש מצליח. אם אדם עכשיו בנה ארמון, יש לו בית, וילה עם ברכה, אז כולם יגידו שהוא איש מצליח. ואם אדם לא יודע מה, השיג איזה עבודה, נהיה איזה שר, לא יודע מה, והוא איש מצליח, או איזה תפקיד, לא יודע, איזה עורך דין מצליח, מרוויח טוב, קנה בית, אני יודע מה, מול הים בהרצליה, אני יודע איפה, איש מצליח. הצלחה, אומר רבי נחמן בספר המידות, הצלחה זה הגדרה של הישג, של מטרה שהשגת, משהו שקיבלת, משהו שלקחת. זאת אומרת, אני הצלחתי להביא, הצלחתי להגיע, הצלחתי להשיג, הצלחתי לקנות, הצלחתי. אמר לי פעם איזה מישהו בכפר, באיזה מקום שהייתי בו, במרכז הארץ, איפה שיש הרבה עשירים, אמר לי, את האישה הזאת, כולם רצו, בסוף רק אני השגתי. הצליח. הייתה לו ברכה, הוא גרוש פעם רביעית. הצלחה זה לא ברכה. אבל אם יש ברכה, יש הצלחה. כי יכול להיות שאתה מרוויח 100,000 שקל, אבל אתה כמר, אתה מאמר, אתה תפסיד 120, אז היה לך הצלחה. אבל אתה אין לך מזל, אין לך ברכה. הלך 100,000 שקל והלך עוד 20. יכול להיות שהשגת את האישה הכי יפה בעולם, והיא נראית האישה הכי טובה בעולם, והצלחת להשיג אותה מה שכולם רצו אותה, אבל אתה לא יכול לראות אותה, אתה לא יכול אפילו לדבר איתה, אין לי מי לדבר. אז יש לך הצלחה בהישג, אבל אין לך ברכה במה שהשגת. אתה בנית בית ארמון עם וילה ובריכת שחייה אולימפית, ואתה מוצלח. כולם אומרים, וואו, איזה בית הוא בנה, תראה, וואו, הצלחת. אבל אני מכיר אנשים שיש להם וילה, ארמון ובריכה, והוא לא רוצה לחזור הביתה. אז אין לו ברכה, יש לו הצלחה. הצלחה זה לא העיקר, ברכה זה העיקר. ברכה זה אני מרוויח רק 9, אבל נשאר לי בצד 2000, או שמספיק לי לגמור את החודש. ברכה זה יש לי אישה, לא משנה איך היא נראית, אבל כיף לי לדבר איתה ולהיות איתה ולשוחח איתה. רוצה לחזור הביתה איך שאני יוצא לעבודה. זו ברכה. ברכה זו הצלחה, הצלחה זה לא ברכה. לכן אומר החזון איש, אומר מי שנוהג בחוסר כבוד להוריו, ומצליח ידע שהצלחתו היא לא תהיה ברכתו. זו הצלחה מדומה. אבל מי שיש לו כיבוד הורים, ודאי שתהיה לו ברכה, והברכה שלו היא הצלחה. זה מושג ביהדות, אולי אני חושב הכי גדול. וכשאני ככה הכנתי את השיעור הזה, אז אמרתי אני אכין אותו על, בוא נתחיל מהסוף, ככה כתוב בקהלת, בפרק ז', כתוב, טוב אחרית דבר מראשיתו. בוא נתחיל מהסוף, אחר כך נעבור להתחלה. כי החשוב ביותר זה הסוף. אז אני חילקתי את השיעור הזה לשני חלקים. חלק אחד, נדבר על איך מכבדים את ההורים אחרי המיטה. בחלק השני, למי שזכה שעדיין יש לו הורים, כן, הייתי ברוך השם, אמא שתהיה בריאה, עד 120, אנחנו נדבר על איך נוהגים בהם בכבוד ראוי, ומה זה כבוד ראוי, ובעזרת השם נמצא מפה, ונוציא מפה, ונסחוט מפה את עיקר השיעור, שזה כיבוד הורים, זה סימן רשמם, רשמם א' בשולחן ערוך, זה הסימן הכי חשוב בחיים. אחד המפרשים אומרים, למה בשולחן ערוך סימן רשמם זה כיבוד אב ואם? אומרים המפרשים שם במקום, אומרים רשמם מכיוון שאם אתה מכבד אותם, אז אתה רשמם, אתה מר, אתה מישהו חשוב. ואם אתה לא מכבד אותם, אתה רשמם, אתה מם רש, אתה מר. מר לך בחיים הכוונה. למה רשמם? כי זה רם, זה דבר גבוה. למה סימן רשמם? רשמם זה רם. כיבוד הורים זה דבר גבוה. אם חיבדת אותם, אתה תהיה מר. אם לא חיבדת אותם, יהיה לך מר בחיים. אדי, אני אשאל אותך דווקא שאלה, או דווקא אותך את הבנים, את אלי, אדי וגרמן. ותנסה לענות לי אתה, באמת, אבל בכנות, אל תתחכם לתשובה תורנית, כי אם זה תורנית, כולנו יודעים את זה. אלי, טוב, זה הכבוד אצלכם, השתבח שם הולד. כן, קפקזים.
אני אעשה, זה הסריטה, אין מה לעשות. קודם כל כבוד, קודם כל פנשי פניאתי, פנשי זה, אין שם דבר שמולד. אם זה לא פנשי פניאתי, זה לשים מטען אחרי שדבר שמולד. זה האח הגדול בן 42, האח הקטן בן 21 עושה התחתן, אח שלי, אח שלי לא התחתן, לא מתחתן. שדבר שמולד. אח שלך סבא לי, הוא התחתן, התחתן. בסוף הם מתחתנים ביחד, שדבר שמולד. טוב, אצל הקפקד, אצל הקפקד, לא, אני יודע, אני לא, אני יודע, אני יודע. דווקא המשפחה הזאת באתי להגיד, שדווקא המשפחה הזאת זכור לי שאדי התחתנת לפני אלי, ואלי התחתן אחריך שנתיים או... אני זוכר, אני זוכר, שדבר שמולד. קהל קדוש. שאלה, אלי, שאלה. יש פה אחד שמתעסק במוצרים, אחד מתווך ואחד עורך דין. זה משולש ברמוד הזה, שדבר שמולד. אלי, שאלה כפרה, תשמע. מה אבא ואמא שנולדים ילדים, מה תפקידם עם הילדים? כאילו, כמה כוח לוקחים ילדים מההורים? תגיד לי אתה. 100% כוח? על הגפח עליך נראה לי אתה שובה מדע. אתה אומר לא השארתי לי עם הכוחות יותר, אה? אלי, מה אתה אומר? אני אתקדם בשאלה. האם ילדים זה לא מטרד גדול? מטרד גדול. האם להביא ילדים לעולם זה פשוט? זה לא פשוט. לחנך אותם זה קל? במיוחד בדור הזה, השם ירחם. זה דור שאם אתה אומר למישהו אבא ואמא אלוקים, זה מוקצה. בדור הזה בשביל להיות נורמלי שיחבקו אותך, צריך להגיד שפאפי ופאפי זה סימיה. לא משנה. אה, משה? היום להיות נורמלי זה יש לי בן זוג. לך תאכל קרית. לא משנה. תקשיב, בקיצור, להביא ילדים זה מטרד? מטרד. להביא ילדים זה הוצאות? הוצאות. להביא ילדים זה אתה לא יושן. אולי אתה יושן, אולי מישהו אמר לי, למה אני לא יושן רבנו? אני כל הזמן שהם מתעוררים אני קם. אשתו אומר לי, כן, הוא קם, הוא מהיר אותי, הוא חוזר לישון. שתבח שם הולד. אז אלי, זה מטרד. פחות שינה, פחות נשאר כסף בכיס. עכשיו, איך אבא שלי אומר? את אישו, צביטוצ'קי, יגד כיפה. זה עכשיו פרחים שהם קטנים, שגודל מגיע גם הקוצים. הילדים גודלים, מגיע עוד ניסיונות, מגיע עוד הוצאות. היום אתה אומר איזה הוצאות, מטרנה, זה, זה, חכה, בר מצווה, חתונה, יגדל לך גיל 15, פעם בשבוע אצל הספר עושה שתי פנסים, אני יודע איפה הוא הולך. לא פשוט. זה שאלה של רבותינו, מדבר על השאלה הזאת בעיקר, אחד הקדושים שבתורה זה הרב הקדוש, בעל המחבר קו הישר. והוא שואל שאלה. מה מתאווה הנפש של האבא והאימא שיודע נפשו של האדם, הרי כתוב במשלי צדיק ידע הנפש בהמתו, אדם יודע איפה הוא חלש, איפה הוא חזק, לכן צריך להיזהר ביותר מהחולשות שלו. הוא שואל שאלה יפה, הוא אומר, הרי יודע כל אדם בתור אדם, אם אתה בעולם, הסימן שלך אבא ואימא. ואתה יודע כמה הם משקיעים ותורכים ועושים ולא נחים ומודאגים ודואגים וכל 5 דקות טלפון, איפה אתה? וכסף וזה ודאגות ואכזבות. אתה יודע מה כל הדבר הזה. אז למה האבא, הבחור בעולם, הבחורה בעולם, רוצים להיות הורים? למה להביא ילדים אם זה כל כך מטרד? זו השאלה. לא תשובה תורנית. דלי. אמת? אני מסכים איתך, זה יפה מאוד. חידוש יפה. אומר פה אלי, אותיות ילד זה אותיות דלי. נכון? אבל בדלי הזה, הוא גם יכול לסחוט אותך עד הסוף. לא, יש... יש לא מעט הורים, אני שומע את זה, אלי, לא עלינו, אני שומע את זה. הורים אומרים לי, חיכיתי לילד הזה 17 שנה. ארור היום שהוא נולד. אני שומע את זה כל יום. הורים אומרים לי, 17 שנה חיכיתי לו, אלי, תקשיב אלי שמש. אומר לי, אני מצטער על היום שנולדו לי ילדים. איזה טרור, איזה אכזבה, מה הם עושים לי, לא מכבדים. אני, אין לי חיים מאז שהם נולדו לחיים האלה. אז ילדים זה לא דבר קל. ופה שואלים שאלה, שהקו הישר מעביר לזה תשובה. למה הבן אדם בעולם חי טוב, עובד, מפרנס את עצמו, דואג לעצמו, קונה לעצמו? מה ההיגיון שבן אדם רוצה להיות משועבד למישהו? להוליד מישהו, לדאוג לו, טיפת חלב, לנסוע, לקנות לו, להלביש אותו, חולה לטפל בו, לא לישון בלילה, לא...
כל היום סביב הילד. הורים זה סביב הילדים, לא יעזור. מה ההיגיון, בהיגיון לא תורני, שיש להורה לרצות להיות הורה? כמה אנשים נפטרו באמצע לידה, חס שלום לא עלינו. כמה אמהות חיות בסבל בגלל הילדים. כמה אנשים היה להם זוגיות מושלמת, הילדים הרסו להם את הזוגיות. גמרו להם את הביחד. על זה אומר שמואל א', כתוב, אלקנה אומר לחנה, טוב לך אני מעשרה בנים, הבאנו על זה כמה פירושים כבר בעבר. תן לי תשובה, כי אני רוצה להתקדם, מה ההיגיון שהורים ירצו להיות הורים? אבא רוצה להיות אבא, מה, משעמם לך? יותר מזה אני אכביד עליך בשאלה. אני מכיר היום בדור שלנו נשים שאומרות לגבר, אני אצא איתך בתנאי שאתה מסכים שאני לא מביאה ילדים בחיים. אין ילדים. אני לא רוצה, אני רוצה קריירה, אני רוצה ליהנות, אני רוצה פעם בחודשיים חוץ לארץ, לא רוצה ילדים. יותר מזה אני אגיד לך, היום יש מלא סדרות ומלא מלא מלא סדנאות על להפחית את כמות הילדים למען שיהיה איכות חיים. מלא, אני לא יודע אם אתה יודע. הפייסבוק מלא, האינסטגרם מלא בנשים, יש עכשיו חצופה אחת שיושבת באיזה מקום, אני לא אתאר את זה כדי לא להעביר עוד תביעה, והיא אומרת, אני לא מבינה את בנות ישראל ובכלל את בנות העולם. אני לא מבינה מה משעמם לכם, מה רע לכם, מה לא טוב לכם? רוצות שיתחיל להיות לכם רע? הלאה, לכו תלדו. סרטון בטיק טוק, כמה מיליונים. בינינו אלי, בשטחי, וואלה, ילדים זה מטרד, זה לא קל, וזה אכזבות, וזה להילחם, וזה לפרנס, ולהביא, ולדאוג, ולהזיע, ולהיות מוכן למות למענם. תן לי תשובה חילונית, תשובה לא תורנית, למה הורים רוצים להיות הורים. אולי מהאנשים יש תשובות צדיקות? רבנו, מה אומר? מה זה, להמשיך את עצמנו? להמשיך את עצמנו זה תשובה תורנית. מה, מהתורה כאילו? לא מהתורה. מהתורה ניתן תשובה עכשיו. תורנית זה מה, מה שבאתי מהבית, פרו ורבו מלאו את הארץ, מצווה להביא ילדים, זה תורני. תן לי תשובה עכשיו, אדם נורמטיבי, לא כמוני כמוך, אני יודע, אנחנו... למה להביא ילדים? זה השאלה. מה עוד פעם? אינטרס? וואלה. רגע, הדעת מה זה אינטרס? הפירוש של המילה אינטרס? שאני רוצה משהו שהוא לטובתי, בפשט. לי יש את הסיבה למה אני עכשיו אמרתי, עשיתי, לקחתי, נתתי. יש לי את האינטרס שלי. מה האינטרס של אבא להביא ילדים? הרי הם האינטרסנטים הכי גדולים. הקצבה ילדים? אם היינו ערבים ואלה, חרדים זה גנבים, ערבים הם מותר להם. הלאה. יש רצון להשפיע. רצון להשפיע? תשפיע על ההורים שלך, על החברים שלך, על אשתך, על עצמך. בסדר, קיבלתי את התשובה. הלאה, יש לכם עוד דקה. להמשיך את הדור. אוקיי. מה אתה אומר? אומר דוד המלך הפוך ממך, אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. אני לא רוצה שמחר יטפלו בי. אם נגמר לי הכוח, קח אותי. אל תשליכני לעת זקנה. אם אני אבוא במצב שאני כבר אצטרך קביים ואני לא אוכל להתפלל אליך ולעבוד אותך, לא רוצה את החיים. ככלות כוחי, אל תעזבני. אם אתה לא, אם אתה איתי, יש לי כוח, אני מוכן להישאר. אין לי כוח יותר, קח אותי. אז רגע, זה הפירוש שלך, יש לך, לא כאילו לילד, לשמור את הילד. גם. אחד, אני, על מה שהוא דיבר, דיברתי על הפירוש. כן. רבותיי, מה שאתם עכשיו אומרים זה לחלק השני של השיעור על כיבוד הורים. את עכשיו מדברת על זה שעשיתי למענו שיעשה למעני, זה בסדר, זה בחיינו, תכף נדבר על זה בחצי השני של השיעור. בחצי הזה של השיעור אני רוצה לדבר על דבר אחד. למה הנפש שלי רוצה להביא ילדים? למה האישה מולי רוצה ילדים? למה החברים שלי רוצים להיות הורים? למה? זה שאני רואה מלעני, אז אתה בשבטה, אני בראש שלו להשפיע. בסדר. להקים עוד דור חדש, בסדר. אוקיי, זה תורני כבר. טוב, יש תשובה מהאנשים האחרונה, אני חייב לתת תשובה. רבותיי, אני אתן לכם תשובה שאתם לא תאמינו מה התשובה. לא תשובה שלי. תקשיבו את התשובה, אלי.
הסוד בכל העולם הזה, למה הרצון של ההורים להביא ילדים, זה רק מסיבה אחת. בסדר, יכולת להשפיע, יכולת מה שאתה אומר, הכל נכון. אבל יש סיבה אחת אמיתית. לא. התורה אומרת, אוי לבושה ואוי לכלימה. לאיזה בושה? לבושה שחלילה יצטרך אב את בנו. בטבע, בן מבקש מאבא עזרה. לא בטבע שאבא יבקש מבן עזרה, נכון? זה בושה לאבא. חס שלום לא עלינו, אני הכרתי בן אדם בחיים שלי, שאמר לי, אני חי בגיהנום. אמרתי לו, למה גיהנום? אמר לי, יעני כמו, אני לא מאחל לאף אחד בחיים לבקש עזרה שאבא מבקש מילדים. זה בושה הכי גדולה. אין בושה יותר גדולה מזה. אבא מתקשר לבן, אני צריך 200 שקל לתרופות, זה בושה. זה בושה לאבא. שלא נגיע לזה, שלא נדע את זה, שלא נבין את זה. זאת אומרת, מפה אתה לומד שאבא לא רוצה לקבל עזרה מהבן. אני מכיר היום אנשים אומרים, אני לא רוצה להזדקק לילדים שלי, שאני לא אפול בידיים שלהם. לך תדע. לצערי, לצערי, הורים יכולים לגדל 10 ילדים. וזה נכון, 10 מתווכחים מי ישמור על אבא מחר. ראינו כבר, שמענו כבר. למה הורים רוצים להביא ילדים לעולם, אדי? נכון, רק בדבר אחד, לאחר מותם. אדם שנפטר, כמו שהוא נפטר, זה חותמת, נגמר. הוא לא יכול יותר לא לתקן, לא לעשות שינוי, לא להטיב עם עצמו, שום דבר. שנאמר במתים, חופשי. אדם הלך מכאן מעולם, סתם לצורך העניין, לא שמר שבת, לא הניח תפילין, לא שמר על הברית, לא יודע, חס ושלום היה חי עם גויה. לא יודע מה, חסר עבירות ועוונות בדורנו? לא חסר. למה כל ההתאבות בתוך נפשו העמוקה ונמצאת בתוך התת מודע של האדם להביא ילדים לעולם כדי שהם יתקנו אותו אחרי שהוא הולך מכאן? אחד הסודות הכי גדולים בכל העולם הזה ובפרט ביהדות שאנחנו מאמינים בתיקונים והמשך ותיקון האדם, אחד הסודות הכי גדולים, למה הורים רוצים להביא ילדים, אדי, כדי שמה שאני הייתי חסר, שהבן שלי ישלים לי. שהילדים שלי ישלימו לי. שתדעו לכם, אדם עולה לשמיים אחרי 120. זוהר, זוהר הקדוש, זוהר, זוהר חדש. הגר"א הקדוש מביא, מה קורה באבן שלמה? מה קורה לאדם שעולה השמיים ופוגש את השם יתברך? שאל אותו השם את כל מה שכתוב בגמרא בשבת. נתת, נסעת באמונה, חולה וחולה. ואז אומר לו, מה עשית עם הזמן שנתתי לך? איפה השקעת את הזמן שנתתי לך? ומתחיל להצטער פי אלף יותר מכל צער שהצטער אי פעם באדמה הזו. לא משנה מה עשתה אדי בחיים שאתה אומר, אני היה לי צער גדול מזה. מישהו צייר אותי? תחשוב על היום הזה שהצטערת הכי הרבה, הלוואי ולא הצטערת ולא תצטער אף פעם. אבל תחשוב על איזה פעם שהכי הצטערת בה. הגר"א הקדוש תכפיל את זה אומר, באלף יהיה לך צער אחרי 120 על איבוד הזמן שאיבדת בעולם שחיית בו. ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. מה עשית בזמן שהיה לך? על מה בזבזת אותו? מה עשית? בוא נפתח. ואז מתחילה הנשמה להצטער על איבוד הזמן. ואז הראשית חוכמה אומר, בודקים את מעשי הילדים. האם יכולים לתקן את העוונות ואיבוד הזמן והעבירות שעשו ההורים? כל המטרה שאבא מביא ילד לעולם זה אל תעזור לי שאני חי. תעזור לי אחרי 120. עכשיו אתה לא יכול להביא לי לא נעליים, לא גרביים, לא בגדים, לא שעון רולקס, לא לשמח אותי באיזה כרטיס כניסה לאיזה מופע שאני אוהב. אתה לא יכול להביא לי שום דבר. אל תעשה לי קבר מזהב ואל תעשה בשבילי שום דבר. דבר אחד תעשה לי, תורידי לקבר כדי להעלותי למעלה תורה, מצוות ומעשים טובים. אומר קו הישר, אם בידוע לבניו של הנפטר שהיה חסר במצווה כלשהי ויש לו אהבה גדולה להוריו ורוצה להטיב עם נשמת הוריו, מיד יעסוק בלחסות את חסרונם מול הקדוש ברוך הוא. חס ושלום, אבא לא מניח תפילים, נפטר האבא הזה. אתה אוהב את האבא הזה? אבא איתי ואיתך? כן. לך, לא יש בר מצווה? הרב שלום, למי יש בר מצווה? לא תפילין?
קח זוג תפילין, שיניח אותם, את הזוג תפילין האלה, לעילוי נשמת אבא שלי. אבא שלך בעולם הזה לא יניח תפילין. כל אחד יכול להניח בעולם הזה זוג. לא יכול להניח יותר מזה. עשית עכשיו שיעור תורה על תפילין. לימדת ציבור שלם מה זה תפילין. שישה יצאו מכאן, מתחילים להניח תפילין. איזה אמא יצא מכאן, הולכת הביתה, אני רוצה שהבן שלי יניח תפילין. אני למד אותה שיניח מחר תפילין. בזכות השיעור, שישה מניחים תפילין, מה שלא השיג בחייו, אומרת הגמרא, יכול להשיג במותו על ידי ילדיו יותר פי כמה. בחייו יכל לשמור שבת אחת, כל שבוע. במותו מזכים אותו ילדיו שיכול לשמור 10 שבתות. למה? הבן שלו עכשיו החזיר 10 אנשים בתשובה בעניין השבת. נתן למישהו ספר על שבת, התחזק, התחיל לשמור את השבת. הביא מישהו לשבת, אמר לו, בוא תשמור איתי. אמר, כל השבת הזאת, כל מה שאתה אוכל, יושן, שותה, הכל, לעילוי נשמת אבא שלי. אבא שלך זכה בשבת. יכול האבא, מה שלא השיג בחייו, יכול להשיג במותו על ידי ילדיו. זה כל זה כל העוצמה של זיכוי הרבים, אדי. זה כל העוצמה של זיכוי הרבים. אתה בזיכוי הרבים יכול להשיג הישגים שלא יכול אדם להשיג בחיים. על אחת כמה וכמה, אבא, אמא, הלכה מכאן, אתה יכול להשיג למען ההורים שלך את כל הטובות שיש בעולם למענם. זה המטרה היחידה, אדי, שנפש האדם כל כך משתוקקת להביא ילדים. למה אבא רוצה להביא ילדים? נכון, רוצה להשפיע, אינטרס כמו שאמרו, נכון. אבל עובדה שאבא בחיים לא רוצה מהילדים כלום, מלבד כבוד, מלבד הערכה, מלבד אל תעזוב אותי, אל תנטוש אותי, אל תשליחני לעת זקנה. אבל אבא מבקש, מתבייש לבקש. לכן צריך לדעת, אהובים שלי אולגה, כל המטרה של ילדים שנמצאים כאן היום, ולא עלינו, לא עלינו, איבדו הורים. איבדתם כבר את ההורים, תחשבו. מה אבא שלי היה חסר? תשלים לו. תחשוב, במה אבא שלי היה שהיה חסר מבחינת כלפי שמעיה? חס ושלום, אבא שלי פעם, יש לי בחור בעל השיעורים שלי שאבא שלו היה מהראשונים בנתניה שמוכרים סמים. הבן חזר בתשובה. האבא כשנפטר, נפטר בתור איזה אחד זקן, בלי הרבה, אבל היה מגיל 18-19 עד גיל 57, 40 שנה מוכר סמים בנתניה. הבן שלו היום חוזר בתשובה, בחור בן גילי. היום בערך בן גילי. אומר לי הרב, איך אני יכול להטיב עם אבא שלי? אני רואה חלומות על אבא שלי הזויים. איך אני יכול להטיב עם אבא שלי? אמרתי לו דבר אחד. תארגן שיעורי תורה שידברו רבנים נגד מכירת סמים ושימוש בסמים. תוציא קונטרסים, תחלק, תוציא, לא יודע, תעשה דברים שאם אבא שלך מכר למישהו, הרס מישהו, מישהו בלי לא להתאבד, הזריק מנת יתר, גמר את החיים, הורים הצטערו. עכשיו תבוא אתה בתור הבן שלו ותגרום לאנשים שרצו למכור, שלא ימכרו, שישתמשו, שיפסיקו. אתה תגרום לאנשים לגמול אותם ממכירה ושימוש בסמים, וכל פעם בשמיים שכתוב, הרי יש ספר שנקרא שערי תשובה לרבנו יונה בן גרונדי. הוא כותב שמוסיף על הרמב״ם, הרמב״ם כותב 4 דרכים יש בתשובה. 1 עזיבת החטא, 2 זה וידוי, 3 חרטה, 4 קבלה לעתיד. רבי יונה כותב, מביא שם ממש השתבח שמו לעד, איך אומרים אצלנו, ככה חומר שמן, רק הוא מוסיף של הארבעה האלה, תוסיף גם תשובת המשקל. תשובת המשקל מה זה? אני עכשיו חטאתי באיזה עבירה. מחר אני מונע ממך לעשות עבירה, הייתי מינוס, עכשיו השוויתי. גרמתי לעוד אחד למנוע, אני כבר ביתרון. עבירה זה גול שאני מקבל. מצווה ולזכות זה גול שאני נותן. אז לא משנה כמה אתה היית, בזיכוי הרבים אתה יכול לתת 100 גולים בשנייה. עכשיו אנחנו יושבים פה, כן? שתבח שמו לעד, אתמול היינו ביוקנעם, מאות אנשים. לפני זה הייתי, לפני יוקנעם, הייתי באור עקיבא, השתבח שמו לעד, שיעור. שלשום היינו בלוד, אחרי זה בחדרה, מאות אנשים. מספיק שאחד, הנה הבחור הזה, אני חושב גם מענה בשיעור. אחד שיצא משם, מכל החבר'ה שהיו, אחד שיצא משם, וקיבל עצמו איזושהי קבלה, זה עוד גול. לך תדע מה זה ייתן לו. מחר הוא חוזר בתשובה. מתחתן עם בחורה שחוזר בתשובה. מביא ילדים, בעלי תשובה. השתבח שמולד, משפחה שלמה, דורות שלמים, מאחד שזיכית אותו. אחדו תשובה של כולם.
לכן, אדי, כל עוד אתה חי עד 120 שלך, אתה והאחים שלך, אלי, גרמן, כל שנייה שאתם חיים, תעשו למען ההורים. תעשו למען אבא. תעשו. אתה יודע, בתוך תוכך, אתה איש אמיתי עם עצמך. תגיד לעצמך, אבא שלי היה חסר בזה, איך אני משתים לו? אבא שלי היה טוב בזה, איך אני מגדיל לו את זה? כל מעלה של אבא שלך, תחפש איך אני מגדיל אותה למען אבא שלי. שידעו אחרים להיות כמוהו. אבא שלי היה חסר באיזה משהו, אני משלים לו. בשביל זה יש הורים. בשביל זה הם רוצים ילדים. ובשביל זה יש ילדים. להשלים את מה שחסר להורים. תזכור את זה לכל החיים. לכן כתוב, גדול המכבדם במותם יותר מבחייהם. עכשיו תכבד אותו. איך אתה יכול לכבד אותו? לקנות לו חולצה? הוא לא צריך. ההפך. הזוהר הקדוש כותב, מי שרוצה להלביש את אבא שלו בקור ולצנן אותו בחום, יעשה למענו תורה, מצוות ומעשים טובים. למה? אבא עכשיו חס ושלום, אנחנו לא יודעים איפה נמצא, אנחנו יודעים, מאמינים שימצא מקום טוב מאוד. הכי טוב שבעולם. אבל תמיד אנחנו יודעים, יש יותר טוב מטוב. יש עוד יותר למעלה. נכון. וכל מקום מקום, 500 שנה מקום מעולם, לא משנה עכשיו. אבל מה אנחנו צריכים לדעת? אדי, מה צריך לדעת? לדעת דבר שהוא יסוד גדול. מה היסוד? תשמע. אנחנו כאן. לנו השם נתן עוד זמן. אנחנו יכולים לעשות כאן, להטיב איתם. וזה כל שנייה ושנייה שאתם כאן, תטיבו איתו. בתורה, מצוות ומעשים טובים. את כל היתר, אדי, לא לוקחים. תזכור, בבית האבלים, גם שאבא נפטר, וכל הזמן, לעולם לא יזכירו לאדם מה לקח, מה נתן לעצמו, אלא מה נתן לאחרים. זכור, חשבון מתמטי תורני זה לא חשבון מתמטי חילוני. חשבון מתמטי תורני זה היו לי 20 לחמים, חילקתי 8 לעניים, נשאר לי 8. חשבון חילוני נשאר לי 12. חשבון תורני נשאר לי 8. כי מה שנתתי שלי, מה שהשארתי לעצמי, לא שלי. מאיפה אתה יודע? קהלת זין א', טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיוולדו, אחר כך כתוב, טוב ללכת אל בית האבל מלבית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. מה אתה לומד? שבבית האבלים אתה מבין מה האדם לוקח מיום הלידה עד יום המיטה. לא מה שהוא קנה, לא מה שהוא התלבש, לא מה שהוא נסע, לא איפה שהוא גר, לא מה שהוא שילם, לא מה שהוא אכל, לא מה שהוא נעל, אלא מה שהוא הכיל, הלביש, שילם, עזר לאחרים. את זה מזכירים לו. אף אחד לא מזכיר לנפטר מה הוא עשה לעצמו. אף אחד לא אומר בית האבל, איך הוא היה אוהב את עצמו, איזה מפנק את עצמו. מה זה היה אוהב את עצמו? מה זה פינוקים לעצמו? מה זה היה קונה לעצמו? כל נעל, הוגו. היה מדומיין שהוא בוס. לא, לא, לא. מה אומרים? היה נועל, היה קונה נעליים למי שהיה קרוע. היה נותן סלים לאנשים שלא להם אוכל. מישהו פעם הזכיר לנפטר איך הוא היה עוד לאכול, איזה... מה ששלך לא, מה שלך השארת, לא נשאר לך. מה שלאחרים נתת, השארת לעצמך. שלך לנצח. לכן, אולגה, קהל קדוש ואהוב שלי, חייב לדעת קודם כל יסוד אחד גדול. כל ילד שיש כאן, כל אדם שיושב כאן, צופה בשיעור הזה. אם אחד מההורים שלכם נפטרו, אפילו סבא וסבתא, אפילו חבר קרוב, מישהו שאהבתם, רוצים להטיב איתו? תורה, מצוות ומעשים טובים. כי רק את זה לוקחים. כל היתר, פה משאירים. לא שלנו. אפילו אם זה בן דוד, נגיד? אפילו בן דוד, עילוי נשמתו. בטח. יש עכשיו באיזה בדודה אחת בהרצליה, שהזמינה מאיתנו עכשיו, אמרתי לה, תזמיני באיזה חנות, תביא לנו, מהרב פנחס, תביא לנו, נחלק, ספרים לצניעות. הייתה לה בדודה, כל הגוף קעקועים, בגדי ים, תמונות בעירום בפייסבוק. הם פנו לפייסבוק, תורידו, לא מורידים, כל התמונות שלה מופיעות וזה. נפטרה הבחורה מסרטן בגיל 30 וקצת. עכשיו היא אומרת, אני היחידה המשפחה שחזרתי בתשובה, מה, איך אני מטיבה איתה? אמרתי, מה היה מינוס שלך גדול? אמרה לי צניעות. אמרתי, תקחי ספרים, תכתבי, לעילוי נשמת, הבדודה שלי, פלונית, בת פלונית, כל אחד שתצטנע בזכות הספר, זה על כל אחד שחטא במה שראה אותה. זה תשובת המשקל. לכן, אדי, צריך לדעת, זיכוי הרבים. זיכוי הרבים, מעלה הכי גדולה ביהדות. זה המקם. כן. זה תשובת המשקל, זה בחזרה. זה. הכוח הכי גדול. לקחת עכשיו, לקחת כל דבר שאתה יודע שאתה עכשיו עושה, לעילוי נשמת ההורים.
כוח גדול של ילדים. בשביל זה אתה רוצה, בשביל זה אתה מביא ילדים. בשביל זה אתה מביא ילדים. אמרתי, לא גשמי. כן, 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 אמרתי. אמרתי, לא בעולם הזה, אבל. לאחר שהוא הולך מכאן. לאחר שהוא הולך מכאן, זה המטרה שלו. תטיב איתי. תבין, הנפטר רוצה להטיב עם עצמו. הוא יודע את האמת. הוא רוצה לבוא לרדת, הוא לא יכול, במתים חופשי. הוא לא יכול לרדת. לא הראני, אדם וחי. אם ראית את השם, סימן שאתה כבר שם אצלו. יש כל מי שעבר מוות קליני, אף אחד לא מעיד שהוא ראה את הקדוש ברוך הוא. ראיתי אור, ראיתי את זה, ראיתי את זה, ראיתי מתקרב, מתרחק, כל אחד ומה שהוא ראה. אף אחד אומר, פגשתי את השם. פגשתי את השם, אתה לא יכול לרדת. לא הרהני אדם וחי. אז אם אתה עדיין כאן, ויש לך הזדמנות, אתה רוצה להטיב, תטיב עם אבא. כל דבר שאתה עושה טוב, זה אוטומטית לנשמת אבא. תעשה עוד, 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 עוד ועוד. זה לגבי החלק הראשון של השיעור. זה לגבי השאלה, איך מכבדים אבא לאחר שנפטר? איך מכבדים אותו לסיכום? עושים למענו תורה, מצוות ומעשים טובים. רק ככה מכבדים הורים. אין אחרת. מה, אתה מעלה לעצמך בדעת? הרי מה אתה אומר? השיעור הזה, מה הקדשנו אותו? להילוי נשמת. לא להורדת ולא להעלאת משהו אחר. להילוי מה? נשמת. מה יש לאבא? מה נשאר ממנו היום? הנשמה. הכל קלה נגמר. הנשמה. הנשמה הזאת היא חלק אלוקא ממעל. אתה מעלה לעצמך בדעת, חס שלום, כן, לא אנחנו. אבל איזה טמבלול הוא נכנס לאוטו בשבת, עשה קידוש, כן, צדיק. נכנס לאוטו בשעה 10:30 בלילה, בא להניע את האוטו, אומר, רגע, לפני שאני מניע את האוטו, הרי אני מניע את רכבי בהרף שבת, לעילוי נשמת אבא שלי. וום וום. יש דבר כזה? למה אין דבר כזה? מה הסיבה? כי אתה יודע שחילול שבת זה לא לעילוי נשמת, אולי זה חרוז. אבל זה לא לילוי נשמת. מה כן לילוי נשמת? תורה, מצוות ומעשים טובים. רוצה לעלות את הנשמה לעזור לאבא אחרי מותו? רק ככה. אחרת, יש כאלה אצלנו בעדה, הולכים לבית העלמין, שוטפים את הקבר עם מים. והיא באה בכלל בלי בגדים. מסכן האבא שבאת לשטוף לו את הקבר. אבא צריך מקלחת. המקלחת הכי טובה לאבא זה אחת. אתה רוצה לשפוך על אבא מים לתאר אותו? המים המתארים זה תעשה למענו תורה, מצוות ומעשים טובים. זה מה? זה מה צריך אבא. זה לגבי זה. דבר שני, לגבי כבוד ההורים בחייהם. אולגה, אמרו פה נשים מקודם, ענו תשובות ונתנו תשובות מקודם. אני רוצה להגיד לכם משהו ככה מליבי לגבי כבוד הורים בחייהם. במיוחד לאמא, שתהיה בריאה עד 120. אלי, החיים לימדו אותי, גם מתוך המדרש, לימדו אותי עובדה אחת גדולה. אנחנו, אנשים שמעריכים, רק שמאבדים. אנחנו לא מעריכים עד שלא מאבדים. לצערי אני אומר, אישה יש לה גבר טוב, היא לא מעריכה אותו עד שלא מאבד אותו. גבר יש לו אישה טובה, הוא לא מעריך אותה עד שלא מאבד אותה. ילד יש לו הורים טובים, הוא לא מעריך אותם עד שהוא לא מאבד אותם. ושמאבדים, מעריכים. לצערי הרוב שלא מעריכים היום בעולם, זה ילדים טהורים. ואתה יודע, אם יש מי שמגיע לו הערכה הכי גדולה בעולם, זה ההורים האלה. אתה יודע למה? אני בשבועיים האחרונים, מי שעוקב אחריי ביוטיוב, אני הייתי יותר מ-12 בתי אבלים של הורים קבור ילד. יותר מ-12 בתי אבל של הורים קבור ילד בשבועיים. בת הדר, אבא קבר, בן. אחר כך, באיפה לא הייתי בשבועיים האחרונים? ביום אחד פעמיים של אבא, אמא, קבור ילדים. ואני רוצה להגיד לך משהו. אין הבדל בין סוכות אבלים, אלי. בשום סוכת אבלים שתיכנס בחיים שלך, אחי, גרמן, גם אתה יודע, לא תראה שיש הבדלים. מה הם נוהגים? הם נוהגים. איך שהם מתנהגים? גם הם מתנהגים. בסדר, אולי יש להם קצת איזה... לא יודע, אולי... אבל לפי ההלכה, אבלים יושבים על הרצפה, חולצתם קרועה, מנחמים כדרך כל הארץ, בא מישהו דרשן מדבר דברי תורה, בטח לא כפירה, סוף הדרשה, רבי חנניה בן הקשיא, קמים מתגדל והתקדש שמי רבה, ויוצאים מן השמיים תנוחמו. רבותיי, טעות גדולה, ואני מתקן הרבה, זכיתי לתקן אנשים בדבר הזה, לא להגיד משתתף בצערך. לא להגיד את זה. אסור להגיד לשום אבל משתתף בצערך. רבי יעקב קולי מעם לועז כותב שהשקר זה לא מה שהקדוש ברוך הוא ברא, ומי שמשקר, הגמרא אומרת, כן, מובא על אותה עיירה ששיקרו שהם התחילו למות ילדים עד שלא שיקרו, אבל לא... מביא שם אמר שבמקום של השקר
מביא למצב שבסוף, איך אומרת הגמרא, אם אדם שחק אותה אני, אומר שהוא אני, גם אם הוא עשיר הוא יהיה אני. אדם שבא אומר אני נכה והוא לא נכה, בסוף יהיה נכה. אסור להגיד לאבל משתתף בצערך. למה? כי אתה משקר לו. מה אתה אומר לו? אני משתתף בצער שלך. יעני, אני שותף בזה שאתה בצער. גם אני בצער. אבל אתה משקר לו. כי הוא באמת בצער, אתה לא בצער. אתה עוד שנייה יוצא, שומע באוטו, עומר אדם עם איזה די-ג'יי. אתה הולך עוד שבוע, עוד שנייה אחת למסעדה פה אצל דובי, אוכל לך בשר, נהנה, בכיף, אח שלי, שמח שלי. אתה לא משתתף באמת בצער. מה צריך לומר? מן השמיים תנוחמו. או תנוחמו מן השמיים, כן? כי אתה לא באמת משתתף, אל תשקר. בכל סוכת אבלים שתיכנס, לא תראה הבדל. כולם נוהגים אותם הנהגות, כולם אותם הלכות. אבל אומרים במדרש, הבדל אחד יש בסוכת אבלים. אין הבדלים. אבל מלבד הבדל אחד קטן שהוא גדול מאוד. והוא הבדל כל החיים. מה ההבדל? רבותינו אומרים במדרש, בסוכת אבלים ראשונה שנכנסנו, ראינו שם בן שיושב שבעה על אבא שלו. ישב, בכה יום, בכה פחות ביומיים, בשלישי הפסיק לבכות. ברביעי כבר צחוקים, בחמישי דחקות, בשישי כבר חיכה לקום בשביעי, בשבעה הוא קם, ברוך השם, בחודש, שתבר שמו לעד, מתגלח, גוזז, מסתפר, שתבר מגעץ, כן, כמו שאומרת הגמרא, בשפת הגמרא, גיוץ, נגמר. חי, חוזר לחיים, רק מה? לא מתאים. מה אתה יודע, קפקזי, מה יגידו? מה, אני אלך בפרסיה? מה, יראו אותי? נקרסיבה, לא יפה, לא מכובד. אז הוא עושה חיים, הוא עושה פלוב, הוא עושה מנגל, הוא גם בשושו כזה טס ליהנות, אבל הוא בשנה, הוא בשנה, הוא בשנה. הוא לא בפרסיה, אבל הוא חי. ואז מגיע השנה של ההשכרה, של השנה, ואחרי השנה הזאת שהוא עשה את ההשכרה, הוא חוזר לחיים לבלות. כאילו הוא אף פעם לא נהנה. הוא חוזר לחיות. ואחרי שנתיים, שלוש, פחות מניינים, פחות השכרות, פחות הורים, פחות. ילדים כבר חיים את החיים האלה. זה אומר המדרש, זה בסוכת אבלים ראשונה. בסוכת אבלים שנייה, כמו כל הסוכות אבלים, אין הבדל. אבל הבדל אחד יש. בסוכת אבלים אחרת שם ישב שבעה אבא על הבן שלו. שם היה דמעות בראשון, בשני, ביום השלישי, ביום הרביעי, בשבעה, בשלושים, בשנה, בשנתיים, בשלוש שנים, בעשר שנים, בעשרים שנה, בשבעים שנה. אומר המדרש, ולא פסקה דמעתו של האבא אשר קבר בנו לפני שבעים שנה. אבא שקובר בן לא מפסיק לבכות עד שקוברים אותו. אבל בן שקובר אבא, אחרי שלושה ימים כבר צוחק. אחרי שבוע חוזר לחיים. בן שקובר אבא חוזר לחיות. אבא שקובר בן לא חוזר לחיים. אין לו חיים. מפה אומרת הגמרא מסקנה. האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם את ההורים. לכן כל שנייה שאתה יכול לכבד אותם, תכבד אותם. תאהב אותם. אין זוג בעולם שמוכן למות למענך כמו אבא ואמא שלך. אין עוד זוג בעולם, שכח מזה. אלי, במיוחד אתה, שאתה ככה, אנחנו בני אותו גיל. כן, אתה גדול ממני בקצת, ואלי גדול בקצת, אלי, אתה טיפה פחות ממני. ואני דווקא לך אומר שאתה גדול בחבורה הזו. לך אני אומר, אחי, שנינו יודעים שאי אפשר להאמין בבני אדם. אויבי איש, אנשי ביתו. האויבים הכי גדולים יצאו מהבית שלך, מאלה שאכלת ונתת להם לאכול ולשתות. אין אויבים יותר גדולים מאנשי ביתו. ויותר מזה אני אומר לך. יכול להיות חבר שעשת לו שלום בית, ועזרת לו, ואכלת אותו, וריחמת עליו, ולא לאיפה לאכול, לאכל, חגים, הכל. בסוף מי בוגד בך? חבר שלך. איפה זה כתוב? גם מי שלא מי. מה כתוב? שמה? אשר מה עשיתי? לא האמנתי בו, לא האמנתי בו. בטח, ביטחון יותר גדול מאמונה. ביטחון גדול מאמונה. יש אני מאמין ויש אני בטוח. גם מי שלא מי אשר בטחתי בו. אוכל לחמי. אומר קהלת רבה. מה זה אוכל לחמי? מה זה אוכל לחמי? אוכל לחמי זה לא אוכל אצלי בבית. זה את הלחם האחרון שיש לי הבאתי לו. גם מי שלא מי אשר בטחתי בו. הגדיל עליי עקב. הרים עליי עקב, עקב זה הדבר הכי, זה אני, הדבר הכי תמה. העקב זה הדבר הכי תמה, זה הכי למטה, זה, כן, מדרש תהילים. אומר מבחינה, תהילים רבה, אם אני לא טועה, אומר מוסרית,
הכיף זה הדבר הכי נמוך שיש. זאת אומרת, גם מי שלומי, עשיתי לו שלום, הבאתי לו שלום, עשיתי לו שלום בית, נתתי לו שלום, עשיתי איתו שלום, בטחתי בו, האמנתי בו ב-100%, לא היה ביטחון שלי, סיפרתי לו סודות, שיתפתי אותו בהקל, בהכל, אוכל לחמי, שהיינו רעבים שנינו, אמרתי לו, תוכל, אני אשאר רעב. הגדיל עליי הכיף, בסוף הוא בגד בי. באתי לבית משפט, יושב בבית משפט, כבר 4 חודשים שיגעו אותי, משפטים, חקירות, אומרים, יש עד מדינה נגדך, ואני אומר, מי זה עד מדינה? פתאום מי נכנס? מי ש-25 שנה נהג אצלי באוטו, היה אח שלי. אומרת הגמרא, אחד לא יצא כזה, אלי. זה אבא שלך. הוא לא יבגוד בך, הוא לא ילך עליך למס הכנסה, הוא לא יהיה עצוב. היום חבר, אתה רוצה שמח אותו, חבר, אתה רוצה שמח אותו? תגיד לו שרע לך. הוא יהיה שמח. יש אחד שאתה יכול לשמח אותו בזה שאתה כיף לך, הוא יהיה שמח. יש אחד שלא יבגוד בך, יש אחד שלא יספר סודות שלך, יש אחד שלא ילשין עליך, לא יפגע בך, לא יבגוד בך, לא יגיד לשון הרע עליך. זה רק אבא שלך. תזכור את זה. יכול להיות לך אישה הכי טובה בעולם, בן פורד יוסף. אשת חיל, לא מי ימצא, אין לי מצא. אבל תזכור כל החיים. ואני אומר, יש נשות חיל. זכינו בישראל שיש נשות חיל אמיתיות. קודש קודשים. אבל תזכור, ואם מישהו פה ייפגע, שיפגע בול. אישה אחת בעולם, עובדתית, היא לא בוגדת, היא לא סורחת, היא לא תיקח לך המזונות, היא לא תגמור לך את החיים, לא תיקח לך את הילדים, לא תגמור לך את הבריאות, לא תיקח לך את הבנים ממך, היא לא תחנוק אותך, היא לא תגיד לך בשמות, לא תעשה לך פוסטים, לא תלכלך לך יותר מזה. אם יצאת נכה חס ושלום מאיזה מלחמה, היא לא תזרוק אותך כי אתה כבר לא יכול להיות הגבר, והיא צעירה רוצה לחיות. אינווליד על כיסא גלגלים, זומבי, לא זז. תסחוב אותך עד 120. חס ושלום אתה מכוער, תגיד קרסאפצ'יק. יפה של אמא. זה רק אמא. זכור את זה. זכור את זה. זו האמת. זו האמת. יש נשות חיל, יש אישה צדיקה, חס ושלום, לא אמרתי שלא. אבל יש אחת שלעולם לא תעזוב את הילדים שלה, לא תבגוד, לא תעשה ש... מכוער, תגיד יפה. טיפש, דפוק, תגיד אומניצה. זה רק אמא. תזכור את זה. שאף פעם לא נמכור אותם בשביל אף אחד בעולם. אף פעם. אף פעם. שלא נמכור את הזוג הזה. זה הזוג הכי יקר בעולם. אני אומר לאנשים, עשו בשבילך, נכון? כן. למה אתה לא עושה בשבילהם? קנו לך, למה אתה לא קונה להם? אבא שלך הרוויח 10,000 שקל, 9.5 מהם הלך עליך. אולי 500 בשבילו. אתה מרוויח היום 10,000 שקל, לא ביקשתי לך, תן לו 9.5. 500, אתה יכול לשים לאבא שלך? לא קנה לך בגדים, תחדש לו איזה בגד. אמא שלך שתהיה בריאה. השתבח שמולד. כמה? אמא שלי, שתהיה בריאה. הייתה קונה פה אצל ברכה, אצל מלי. אבא שלי היה מרוויח, נותן לה כסף. תקני גם לעצמך, לא, אני אקנה עוד קצת לילדים. אתה היום מרוויח. חשבת פעם אחת, אני סיפרתי את זה אתמול ביוקנעם. אתמול סיפרתי את זה ביוקנעם. יש לי בחור, ראיתי אותו לפני שנה בחנוכת בית. הוא אומר לי, תדעי הרב, אני גדלתי עם... שאומרים על אמא שלי מכוערת. כי אמא שלי באמת היא... זקנה, היא... עברה. בהתחלה שסיפר לי ככה, אני אמרתי לו, מה צדיק? אמר לי, אני... יש לי את אמא הכי יפה, אבל אמא שלי שהייתה צעירה, הייתי בן 7, 8, 9, נשרף לנו הבית. ואמא שלי באה להוציא אותי, אז נשרפו לה כל הפנים. אז חצי פנים שלה עם קביעות, וחצי פנים שני עם מנותחת וזה, הכל כזה, האף, הכל נמס מהשריפה. ואומר, אבא שלי, עזב אותה, אמר לה, את מכוערת, אני כבר לא נמשך, אני לא יכול להישאר. אומר, ואבא שלי שעזב אותה, עזב גם אותי, ואני בן יחידי לאמא שלי. הוא אומר שהייתי בן 9-10, אז אמא שלי הסתכלה ואמרה לי, סליחה שאני ככה, אבל דבר אחד אני מבקשת. הוא כבר עזב אותי, אתה אל תעזב אותי, בסדר? אומר הרב, אני כל החיים נשבעתי לה, אני אף פעם לא אעזב אותך. אלי שמש, תקשיב אהוב שלי, אני לא אעזב אותך. והיום הוא בן גילי, להבדיל הוא בן כך הוא בן גילי, היום הוא איש עם רב ממון. לפני שנה הוא בנה בית, בריכה, סאונה, הכל. הוא בחנוכת בית, ליאור. בחנוכת בית, היינו בחנוכת בית. אז הוא החזיק את המיקרופון בחנוכת בית, תקשיב, הרב שלום. הוא החזיק את המיקרופון וכולו בוכה ואומר לאמא,
חיים שלי, הכי יפה בעולם. כל מקום שאני הולך, אני מראה אותך, מייצג אותך. אין אימא יותר יפה ממך. את הכי יפה, חיים. את זוכרת מה הבטחתי לך? שיום אחד אני אבנה לך בית, בבית שלי. אני אבנה לך ביחידת דיור, אני אעשה לך משהו. אני אבנה לך בית בבית שלי. זוכרת, אני הבטחתי לך, אנחנו נגור כל החיים ביחד. אני אף פעם לא אעזוב אותך. זה התנאי שלי עם אשתי, הוא היה אומר לי. התנאי שלי עם אשתי, אנחנו מתחתנים, אמא שלי איתנו. אני לא עוזב אותה. זו האישה הכי יפה בעולם, היא איתנו. הוא אומר, זכיתי לאישה צדקת, כמו אמא שלי. אומר, עכשיו בנית הבית, שאתה עכשיו פה נמצא, זה חנוכת בית פה. אני רוצה להגיד לכם משהו, בדבר אחד שיקרתי לאמא שלי. בניתי לאמא שלי בית, אבל לא בתוך הבית. הבית הזה שבניתי, זה הבית של אמא שלי. ולאמא שלי אין בית בחצר או יחידת דיור או בית בתוך בית. לאמא שלי יש חדר סוויטה. אני לא רוצה דלת מפרידה, קיר מפריד. אני רוצה לקום לראות אמא. אמא זה הבית שלך, הוא אמר לה. איך בכינו. איזה חנוכת בית. זה כבוד, אדי. אדי, זה כבוד. זה כבוד. לא מזלזלים בהורים. שים כבוד, אדי. זה אנשים שמוכנים למות בשבילך. אני הייתי בלוויות של הורים קבור ילדים. צרחו, תוציא אותו, תכניס אותי. תוציא אותי, תכניס אותי. מוכנים למות למען הילדים. אנחנו נהיה מוכנים. אתה מתקשר להם לבן שלך. הוא רואה אבא, מסנן אותך. אלה מוכנים למות למענך, אלה מסננים אותך. אתה לא מתבייש. אומרת הגמרא, אפילו מאכיל אביו פיסיונה. אתה מאכיל את אבא שלך סטייק, אתה הולך לבן חמו. 4 שעות הולך, נוסע, חוזר, מדליק לו מנגל, כולך שחור. מביא לו סטייק 700 גרם ושם לו מלח, כמו בדובאי דובי. 4 שעות, השקעת כסף, מה אתה לא עושה? אתה בא, מגיש לו את הצלחת. כך. אומרת הגמרא, בן רשע שכמוך. אתה רשע. למה? איך אתה לא מתבייש להוציא אוויר שאתה עושה למען אבא? אבא שלך, כל החיים מוציא אוויר למענך ובחיים לא יתלונן. פעם אחת ביקש ממך, תעשה, אתה מוציא אוויר, יא כפוי טובה. יש לכם, אבא, תאריכו. יש לכם, אמא, תאריכו, יום ראשון או שני. אני עוד לא יודע, אני כבר אמרתי, אני אברר את זה היום, אני לא זוכר, ראשון או שני, אני מלווה ילד, יתום, בלי אבא לחופה. מתקשר בוכה, אומר לי, אם יש דבר שאני לא מאחל לאף חתן, זה להיכנס לחופה בלי אבא שלו. יש לכם אבא, תאריכו אותו. יש לכם אמא, תאריכו אותה. זה לא מובן מאליו שיש לכם הורים. לא מובן מאליו גם שיש לכם הורים טובים. תכתבו הודעה. לכו תתקשרו, לכו להורים. אבא, אני אוהב אותך. אמא, אני אוהבת אותך. אמא, אני אוהב אותך. לא בושה להגיד להורים סליחה. זה גם לא בושה לפקוד. זה לא נשי, זה אנושי. יש לכם אמא חיה, לכו תעשו את המלכה. תרימו אותה על הכתפיים. תעשו מן המלכה, מגיע לה. יש לכם אבא חי, תכבדו אותו, תאריכו אותו. מי יודע עוד כמה זמן נשאר להם? הזוג הזה מבוגרים, אי אפשר לדעת מה נשאר להם. יום אחד הם נעלמים, כמו זבובים נופלים באמצע היום. אתה יודע מה מוליד יום? תכבדו אותם. לכו, תנשקו אותם, תקנו להם, תצמחו אותם. תוציאו אותם למסעדה. תאכלו איתם, תזמינו אותם, תלבישו אותם. זה הלכה בשולחן ערוך. לחסות, להלביש, להשקות, להאכיל. הלכה בשולחן ערוך. הלוואי את השיעור הזה היום מלמדים ילדים בבית ספר חילוני. בכל בית ספר. וכיום אלה מלמדים אותם שאבא ואמא זה סמיה, משפחה. סליחה, אבא ואבא זה משפחה. אתה בא אומר להם, אבא ואמא שווה אלוקים, אוי, זה הדתה, השם ייקח אותם. זו הדתה, אתה מבין? להגיד היום, אבא ואמא שווה אלוקים, זו הדתה. זה הקצנה. זה, אנחנו מדינת הלכה. היום בשביל להיות במדינה הזאת אהוב, צריך להגיד שאבא ואבא שווה משפחה. גמרו את הילדים שלנו. מלמדים אותם הכל. אלגברה, מתמטיקה, חינוך מיני, חינוך חד מיני. מלמדים אותם גיאוגרפיה, ספרות. מה לא מלמדים אותם? מוזיקה, אומנות. לא מלמדים אותם פעם אחת בחודש, פעם אחת בשנה. כבר לא מדבר על פעם ביום. לא מלמדים אותם שיעור מוסר. כבד את אביך ואת אמך. כבוד האדם. אין שיעור כזה. אפילו ברוסיה יש שיעור שנקרא צ'אס קולטורה.
שעת קולטור, שעת תרבות. אפילו ברוסיה יש שעה לתרבות. איך להיות מתורבת. ופה התרבות והתרבות אבות. אתם הצעירים, לכו תכבדו את ההורים שלכם. נשקו להם את הידיים. תראו מה כותב רבי נחמן הקדוש מברסלב. תראו מה הוא כותב, אומר זוג תפילין כזוג הורים. אוי לרשע שמנשק תפילין ולא מנשק את ההורים שלהם. שכמו שהם קדושים, הם קדושים. משה לך בתפילה איך בית כנסת, ועלו תופעות, בא הבית האמא, מה מסלימך? שומע, למה אתה מדבר ככה? מה אתה רוצה ממני? אני מסלימכם, בואי. אתה נשק זוג תפילין ולא זוג הורים? אתה לא מתבייש. זוג תפילין זה קדוש. כל אחד פה יפול לו התפילין, נשק אותם, ירים אותם, ייתן צדקה, יתענה, נכון צדיק שלי? יש זוג לא פחות קדוש צדיק שלי. זה זוג הורים. וקשרתם לו את הלדיך! מתי נשקת את אמא שלך פעם האחרונה? נלכו הביתה, תנשקו אותם. זה הזוג הכי קדוש בעולם. תכבדו אותם, תאהבו אותם. אין יותר יקר מהם. אדי, אני יודע ששלושתכם זה, אני לא דואג, זה כמו אצלנו, אני סבי ואח שלי, הרב חן. אני לא דואג. אנחנו, ההורים שלנו זה אלוהים שלנו. ולא צריך, את זה ברוך השם, אף אחד לא צריך ללמד אותנו, כמו שאותכם לא. אבל קצת ממה שרצינו לדבר לכלל הציבור, כיבוד הורים, במותם, ואלה שזכו בחייהם. קהל קדוש אהובים שלי, אולגה, שתמיד נזכה להיות ביחד, לכבד אחד את השני, לאהוב אחד את השני. שתמיד נזכה לכבד לא רק אחד את השני ולאהוב אחד את השני. לזכור שהכבוד הכי חשוב בעולם זה כבוד לקדוש ברוך הוא. והכבוד הכי גדול לקדוש ברוך הוא זה לכבד את הזוג הזה שהם שותפים שלו. אבא ואמא. בסדר? אלי, איך היה שיעור? אלי, התחזקנו קצת? חיזוקית של הדס. אם אלי אמר, גרמן, חשבתי גם לשאול אותך, אבל אם אמר שלך הגדול אמר, מי אתה שתשבור לו את המילה? הוא נותן את המילה. שתבר שמולד. גבעת אולגה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שבעזרת השם המקום הזה ילך, יגדל ויפרח. אני שתבר שמולד, זכיתי. אם בן בא לפה להתפלל בבוקר או לא, בן בא להתפלל בכלל, אני כל יום מוזכר פה. הרב שלום לא שוכח אותי, בן פורת יוסף. בן פורת על העין. הרב שלום, אני אוהב אותך אהבת נפש גדולה, אהבה ענקית, שתמיד נהיה מאוחדים, אוהבים, ביחד, מכבדים, גם עם דעות שונים, גם אם קצת שמעת משהו שלא הכי אהבת או לא, תכבד. תכבד. צריך לכבד אחד את השני. יהדות זה כבוד. יהדות זה לכבד. ברוך. תודה רבה, תודה רבה. וואלה, אני מרגיש... אייל גולן בקיסריה, שתבח שמולד. ברוכים תהיו בכל הברכות. שלושה דברים לפני שאנחנו הולכים. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033, להזמנת שיעור אני אחזור, 052-977-1033. אז מי שרוצה להזמין שיעור זה המספר. מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב בעיר חדרה או בקרבה איפה שאתם גרים, לא משנה איפה, נתניה, חדרה או רקיבה, כל אזור הפשע יש את הבר של מולד. מי שרוצה לדעת איפה השיעורים, יש לנו מספר לעדכונים, אפשר לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יעדכנו אתכם, ישלחו לכם עדכון תמיד, יום לפני שמגיעים או באותו יום, שיש שיעור תורה בעיר שלכם. לכל עיר אפשר להתעדכן, המספר לעדכונים 050-63-222-63. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. השם יברך את מזמיני הערב והשיעור, תורמי ותומכי הארגון, אדי, אלי וגרמן, למשפחה היקרה הזאת, השם יברך אתכם, משפחת שמחייב, השם יברך אתכם בכל מכל כל, הצלחה, שפע, ברכה, וברכה עד בלידי, שכל השיעור הזה מוקדש לנשמת טוני בת רחל, ולנשמת האבא, האבא של המשפחה, ראש המשפחה, עטרת ראשכם, עילוי נשמתו, השיעור הזה מוקדש לנשמתו של אמנואל שמחייב בן חווה. קהל קדוש, ברוכים תהיו, אני מכאן למושב ליד רחובות. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זקוצרל. ולפיכך באים תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.